אז ההבדלים בין התיכון לחטיבה, קודם כל מתחילים מהסתם בעומס הלימודי. כמו שכולם כבר יודעים, בתיכון יש הרבה יותר עומס לימודי. יש בגרויות ויש כל מיני 30% שצריך לעשות. מסיימים קצת יותר מאוחר ויש יותר מבחנים. יש הרבה יותר עומס שכאילו מהחטיבה אתה בא, אתה לומד עד 1.5 נגיד, 2 במקסימום. פתאום בתיכון אתה מקבל בום, אתה לומד עד איזה שעה 4, 5, פתאום זה. שזה כן לטובה וכן לרעה. עוד מעט אני גם אסביר למה, לדעתי. יש לך עוד איזה? יש לך את ה-30% בכיתה י' שאתה צריך להשקיע בהם, כי הם מאוד חשובים לי"ב וי"א ולתעודת בגרות שלך. מסכים. אני חושב, בנוגע למה שאמרתי, שאתה הרבה יותר שעות בבית ספר, זה גם טוב. נגיד בכיתה י"א יש את העומס הלימודי, שאתה ככה ואתה לומד ואתה מסיים ב5 וחוזר ב6 לתגבורים וזה, אבל זה מאוד טוב, ועל כל דבר צריך להסתכל לטובה. כי אתה בעצם מתגבש המון עם השכבה שלך, אתה מתגבש המון עם הכיתה שלך, אתה פתאום, אתה מכיר אנשים יותר לעומק, וזה הכל דבר גם שנראה עמוס, וגם כשנראה לך שאתה, או יש לי עכשיו מבחנים, ויש לי בגרות עוד יומיים, ויש לי זה וזה, עברנו הכל, ואני יכול להגיד לכם בוודאות, שזה השנה והרגעים הכי כיפים, זה שהכי עמוס. כי אתה לומד עם חברים שלך, אתה מתגבש עם חברים שלך, אתה מכיר אנשים חדשים, וזה מאוד כיף. יש את העומס הלימודי. העומס הלימודי, יש הרבה לימודים. אתם לומדים הרבה יותר מהחטיבה, כי אין מה לעשות, אתם יודעים, זה תיכון, וזה רמה אחרת של לימודים ורמה אחרת של הכל. אבל היתרון בזה, זה שאם אתם עושים מקצוע מסוים, נגיד אני יכול להגיד לכם על זה שאנחנו סיימנו עם לשון בכיתה י"א, אני עכשיו בכיתה י"ב, סיימתי עם לשון בכיתה י"א, עשיתי את הבגרות שלי, ואז נגמר. אני לא לומד יותר את המקצוע הזה, וזה יתרון ממש ממש גדול, וזה ממש כיף, שברגע שאתם עושים את הבגרות ואתם סיימתם עם הבגרות, אתם לא נוגעים יותר במקצוע הזה, וזה נגמר. מבחינה חברתית, אני ספציפית במסלול מופת, אז הכיתה שלי נשארה אותו דבר, אבל כל השכבה מתערבבת, וכל הכיתות בשכבה, באמת כל אחד הולך לכיתה אחרת, אז מכירים הרבה חברים חדשים. וגם במגמות שאנחנו בוחרים, יש לנו מתערבבים עם השכבה, ויש חברים חדשים שמכירים דרך המגמות, שזה באמת טוב מבחינה חברתית, ככה הכרתי הרבה חברים חדשים. כיתה י"א היא כיתה שהיא טיפה יותר אינטנסיבית. זאת אומרת שיש ימים שאתם תהיו פה, נגיד עד 4, עד 5:15 גג, ובאמת זה הימים שהכי תהנו בהם, מפה מ8 עד 5:15, אתם הכי תהנו בהם בעולם, אתם יותר מתגבשים עם חברים, אתם יותר מקבלים יותר יחס מהמורים המקצועיים בעיקר, והמחנכת תמיד מלווה אתכם, לא משנה מה קורה. וכשאתם נמצאים פה בי"א, האינטנסיביות כמעט ולא מרגישים אותה, בגלל שאתם כל הזמן עם חברים, אתם לומדים ביחד, יש לכם שעות תגבור ביחד, אתם מתחברים יחד עם תלמידים שמגיעים גם מהמגמות וגם מהקבוצות של היחידות שלכם, ובאמת כיתה י"א הכי כיפית בעולם, באמת. כולם מתייחסים אליך כמו בוגר. אני חושב שבעצם כשמתייחסים אליך כמו בן אדם בוגר, לעומת החטיבה יש לך הרבה יותר הרבה יותר מה להגיד, הרבה יותר אתה... פתאום מהחטיבה שאתה בא ואתה כאילו אתה עוד ילד קטן, אז בתיכון אתה בא וכבר מתייחסים אליך באמת בצורה שאתה באמת הרבה יותר בן אדם גדול. למילים שלך יש הרבה משמעות, בין אם זה לטובה ולרעה, כי אתה יכול לבוא ובאמת מקשיבים לך, אתה יכול לבוא ולהביע דעה. אתה גם מכיר אנשים חדשים שלא דיברת איתם בחטיבה, מהמגמות, מהיחידות, מכיר אותם ונפתח לאנשים חדשים. שבחטיבה יש לך מעגל מאוד מצומצם, את המעגל של הכיתה שלך, אז בעצם בתיכון אתה מכיר עוד יותר, אתה מהכיתות אחרות, אתה לומד איתם במגמות, בהקבצות שלך. לא לבטל את עצמי ולא לבטל את הדברים שאני אוהבת לעשות בגלל העומס. צריך לדעת לסדר את הזמנים כמו שצריך, שיהיה לנו לוח זמנים שבאמת יודעים כמה אנרגיה משקיעים על כל דבר, אבל הכי חשוב לא לבטל את הדברים שאתם אוהבים לעשות, תחביבים, חוגים, התנדבויות, אימונים, בגלל עומס לימודי. בנוסף אתה גם צריך לתת מעצמך כדי שבסוף תצא עם תעודת בגרות טובה. לדעתי גם צריך להעריך בעצם את הדבר הזה, ובאמת גם לתת מעצמנו, כי זה אותו דבר, המורים מאוד מנסים לתת ומאוד מנסים להוציא אותך עם תעודה, ועושים את הדברים הכי מטורפים שהם יכולים לעשות, באיזשהו שלב אנחנו גם צריכים לתת מעצמנו. למרות הקושי שאתם עוברים, ולעבור את כיתה, יש לכם את כיתה י"א, והיא לא פשוטה. באמת אני אומר לכם, היא לא פשוטה, אבל אין מה לעשות, עוברים אותה, ובסוף כולם עוברים אותה. אל תשכחו שיש לכם הרבה חוויות בכיתה י"א, והרבה חוויות בכיתה י"ב, וגם בי'.
הכי חשוב זה להגיע עם ראש פתוח. תהיו בסדר עם אחרים, אחרים יהיו בסדר איתכם. זה הדבר שהכי חשוב. מבחינת לימודים, הכי חשוב זה גם החברים מבחינת הלימודים. כי בסופו של דבר הם אלו שדוחפים אתכם להצליח. וכל העבודת צוות, כל הדעות, כל השפות השונות כביכול שאתם מדברים, בסופו של דבר מסתכם לחוויה אחת, שבסופו של דבר אתם מגישים את הפרויקט שלכם לבגרות, את העבודת הגשה לבגרות, את התגבורים לבגרות, בסופו של דבר כל החברים מושכים אתכם למצוינות, ואתם יוצאים מנצחים לגמרי. הזמן עושה שלום, והוא מזור לכל שכואב. אם לאלוהים לקח 6 ימים לברוא את כל שיש כאן מי אני שאמר, תנסה לשנות את הכל, כי הכל קורה ממילא בתחושה כזו שכל דבר במקום. שמח להמשיך, להתחיל